Oh,
הייתי חייב!
למה לבעוט?
Ah, no, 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 no,
Где-то в 11 начали. Come on!
יופי, יש לך שוער, אל תביא.
לא, לא, אני לא מתו להוציא עוד, מה אתם... אבל אני צריכה. טוב, זה החלש. אתם רוצים את הכבוד? תסתכל עליו, תתן לו רחוק. לא, לא. כל טוב, כל טוב. יופי, בדיוק ככה. שלום, שלום. בואו נמצאים. וואי, דבי. Come on!
שחקנים, רואים! תעלו עם השחקנים, תעלו! אחד, חזר! כמאן! כמאן! כמאן, תלע אלה! תלע עמוס, עמוס, תלע אלה! תכניסו ראש! תנועה, תנועה! תנועה! תפיס אותו! אורי, תפיס!
אתה משחק!
חצי! תמיד! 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 תמי